כמה פעמים יצא לכם לראות אוכל טוב וטרי נזרק לפח, בזמן שיש אנשים שאין להם מספיק? כדי שזה לא יקרה, אנחנו כאן. ארגון לקט ישראל עוסק בהצלת עודפי מזון. אנחנו קוטפים גידולים שנשארו בשדה ואוספים מזון מחברות קייטרינג וממסעדות כדי להביא אוכל טרי, מזין וטוב למי שזקוק לו. לקט ישראל, מזון למי שצריך כמו שצריך.